שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בית ספר ללימודי מקצועות העיצוב גרפי, אחד על אחד ללימודי תעודה והכנת תיק עבודות. יש לכם מתחת לסרטון הזה קישור לראות עוד סרטונים, עוד טיפים, או חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי. מה שאני הולך להראות לכם היום, איך עשיתי את האפקט הזה. יש פה כמה טריקים קטנים וחמודים. אנחנו יכולים לראות שיש כאן את המעבר של הקו מתאר, קוראים בשפה המקצועית סטרוק, ממש בהתאם לאותיות. יש לו פה גם כאן הצללה. הסרטון הזה מתאים גם למתחילים, גם למתקדמים וגם לכאלה שרוצים קצת לשדרג את הידיעות שלהם בתוכנה. אז בואו נתחיל. אני אזרוק את כל מה שעשיתי כאן. תעקבו, תוכלו לעצור גם את הסרטון תוך כדי ולרשום לכם את כל הדברים. יש לכם כאן שכבה אדומה שמילאתי אותה עם הדלי פה, ואני הולך לרשום כאן סטרוק. זה באמת אפקט שמתאים לכל אחד שרוצה קצת לשדרג את תיבת הטקסט שלו. אז אני הולך לכאן לכלי הטקסט, אני מקליק פה פעם אחת ואני רושם כאן סטרוק. רשמתי בטעות בעברית, בואו נרשום כאן באנגלית. סטרוק בשפה המקצועית זה קו מתאר, אני אעשה קאפס לוק כדי שיהיה יותר דרמטי, ואני אגדיל אותו, קוטרול T אני אעשה לו כאן, ואני אבחר איזשהו פונט שבאמת מתאים לסגנון הזה, פונט עגול, חמוד, לא יותר מדי, זה מה שאני עושה, לא יותר מדי, הנה אני שם לי אותו כאן, אקטין אותו טיפה, ואני אעשה לו כאן Enter. לאחר מכן אני אחפש פה פונט שבאמת מתאים, לחצתי על כלי הטקסט כדי לחפש כאן איזשהו פונט קצת יותר חמוד, בואו נלך אולי לזה, לא, זה נראה לי יותר מדי, בואו נלך לזה אולי, בואו נלך, לא זוכר מה שתי קודם, הנה זה נראה לי סבבה, גם זה נחמד, זה גם נחמד אבל זה יותר חמוד, לא, נלך לזה, סבבה, גם בסדר. אז מה שיש לי כאן, יש לי כאן את תיבת הטקסט, אני אקטין אותה כי יותר מדי גדולה בהתאם לפונט שאני בחרתי, ואני הולך לעשות לי כאן את כל המניפולציות. אז בואו נתחיל. יש לי כאן צבע לבן, בחרתי בכוונה כדי ליצור כאן את הדרמטיות עם האדום, ואני הולך כאן ל-FX, שאני על השכבה, ואני הולך כאן לסטרוק. פה אנחנו, יש לנו חלון שבעצם מאפשר לנו לעשות כל מיני דברים. בואו נראה, נלמד אותו קצת, אני אבחר כאן בקולור צבע כהה יותר, כדי שנראה באמת מה הוא עושה, ויש לכם כאן outside, inside שזה ייכנס בפנים, אני אוריד לו את העובי של הסטרוק שנראה מה קורה, ואני יכול להגיד לו גם שישב לי על הקו, אנחנו באפקט הזה צריכים להגיד לו outside, מה זה אומר? שזה יצא מהמלל כלפי חוץ, ואני אתן פה משהו בומבסטי, אפילו טיפה יותר, הנה נתנו לו קצת אפילו פחות. זה בעצם מה שקיבלתי. עכשיו אנחנו יכולים לראות שיש לכם סימן של פלוס. אם אתם לוחצים כאן פלוס, אז הוא ייתן לכם עוד פעם את האפשרות של הסטרוק, ובעצם זה מה שאנחנו רוצים. אני לא אלך כאן על כיוון של צבעים, אבל אני אלך כאן על, כדי להסביר לכם. אני עושה פה פלוס, אז הוא משכפל את מה שאני עשיתי, ויוצר לי כאן עוד סטרוק. דאבל קליק על זה, אני אבוא לפה וישנה כאן את הצבע, אנחנו עדיין לא נראה כלום, בואו נלך לצבע יותר בהיר אפילו, לא נראה כלום עד שאנחנו לא מגדילים את הסטרוק גם הזה, ואנחנו יכולים לראות שהוא כבר עשה כאן משהו. בואו ניתן כאן צבע אפילו טיפה יותר כהה, לא להגזים, שיהיה לנו את זה, הנה, תן לו את זה. אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו אותו גם כן ב-outside, opacity 100 והבאתי לו כאן צבע אחר. עכשיו אני לא יודע אם אתם זוכרים, בהתחלה היה לי מסוג של הצללה. ההצללה שאני אבחר כאן ב-FX, בדרופ שדו, היא לא תיתן לי את האפשרות לעשות על כל הגרפיקה, אלא אם כן אני ממש ילך עם הדיסטנס כמעט עד הסוף. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לקחת את כל השכבה הזאת, ופשוט להפוך אותה לשכבה רגילה. זה פשוט מכה שאם אני אחד, ושיעשה לכם את כל השדרוגים. אני עומד פה על השכבה, מכה שמני, ואני אומר לו כאן Rasterize Layer Style. כלומר, קח את הכל ותהפוך את זה לשכבה רגילה, Rasterize Layer Style, וזה בעצם מה שקרה לנו. עכשיו הוא מה? הוא שכבה רגילה לכל דבר. ועכשיו, אחרי שאמרתי לו Rasterize Layer Style, אני יכול ללכת ל-FX, להגיד לו Drop Shadow, ומה שיקרה הוא יתייחס להכל. מקודם הדרופ שדו במצב הזה שהיינו קודם עם האפקטים האלו היה מתייחס רק לתיבת טקסט הזאת. נעשה קצת קוטרול פלוס,
ההצללה שלנו הייתה רק פה, כי הוא רואה את זה כאלמנט אחד. ב-Rasterized Layer Style הוא מתייחס כבר להכל, אז אני עושה פה מכה שימני ו-Rasterized Layer Style, עכשיו הכל, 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 עובד לנו לנכון, אז ההצללה שלי תהיה מהאזור הזה לאזור הזה, לא כמו קודם שהייתה אך ורק לאזור הזה. אני עושה פה FX, Drop Shadow, הנה זה כבר בא לנו, אני לא כאן קצת קוטרול מינוס שנוכל לראות, תוך כדי עבודה אפשר לעשות קוטרול פלוס, קוטרול מינוס, ובואו נראה מה יש לנו בחלון הזה. Drop Shadow, פה אני קובע לי את המרווח שלי, מה האפקט, ופה אני קובע לו בעצם כמה אני רוצה שהוא ישפיע, אני אוהב את הפידור הזה, בעיניי זה נחמד. אני יכול להוריד אותו opacity פה קצת, שלא ממש ישפיע לי, או אלא אם כן אתם רוצים את זה ממש חזק ובומבסטי, אני אוהב את זה יותר עדין. אני אומר לו כאן אוקיי, וזה בעצם מה שקיבלנו. כמובן שאפשר לשדרג את זה בעוד המון דברים, אפשר לתת לו הצללה לבנה, הצללה יותר אדומה, אפשר לשחק עם זה. ומה קורה אם אנחנו רוצים שההצללה לא תהיה על הכל כמו שזה יצר לי פה, אלא אני רוצה את זה חלקית. אז מה אני עושה? אני עומד על השכבה הזאת ודואג שמעליה לפתוח שכבה. אם אתם עומדים עליה ופותחים שכבה חדשה, אז ישר פותח מעליה. אני אלך כאן לכלי המברשת, אני אבחר לי פה גודל של מברשת, סגנון של מברשת, ואני אלך פה לפורגרנד, אדגום לי את הצבע הזה, וכל מה שאני עושה עכשיו, אני על המברשת, בחרתי גודל ממש בסיסיים, אני פשוט צובע לי שזה ייתן לי, אתם רואים, רק חלק. מה שקרה, הוא כבר צבע לי יותר מדי. בואו נחזור בהיסטוריה שלנו, פשוט נצבע רק את האזורים האלה, בעצם אנחנו שולטים כמה הצללה תהיה לנו, פשוט צובעים מעל, הנה זה כבר מסתיים, אפשר ממש לעשות קצת קוטרול פלוס ולראות איפה אנחנו רוצים לצבוע ואיפה אנחנו לא רוצים, עוד קצת קוטרול פלוס, ולבוא לתת לו כאן צבע, חצתי על כלי הרווח, הנה אנחנו כאן כבר מעדנים את ההצללה שלנו, קוטרול 0, וזה מה שקיבלנו. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה שצפיתם הסרטון שלנו, חפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, אנחנו בית ספר ללימודי עיצוב גרפי, אחד אל אחד, עם מורים פרטיים ללימודי תעודה, יש לכם קישור מתחת לסרטון, ושיהיה לכם שבוע טוב, להתראות, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי, אחד על אחד, עם מורים שמחוברים ישירות לתוכנת הגרפיקה שברשותכם. הלימודים אצלנו הם לימודי תעודה, אחד על אחד, בשעות היום, בוקר, צהריים, ערב, וכמובן מתיק עבודות פותח לעולם העיצוב גרפי וההייטק. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום, ללמוד איך אנחנו עושים את האפקט הזה, שזה טקסט בתוך תמונה, ו... גם אזורים שהפכנו אותם משחור לבן, פלוס הצללות, פלוס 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 פלוס, אז הולך להיות מעניין. הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, אז אנחנו נזרום עם זה לאט לאט, ומי שלא יודע פוטושופ באמת יוכל לראות מה יכולות התוכנה. אני עושה פה המון דברים שהשכבות מאוד מאוד חשובות כאן. אז אני אחסה קצת קוטרול על Z, כדי לחזור אחורה בהיסטוריה שלי, או שאני אחפש להיסטוריה שלי, ואני אחזור הכי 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 אחורה, כמה שאפשר, ויש לי כאן תמונה שהכנתי, ויש לי כאן טקסט שכתבתי, מאוד מאוד פשוט, טקסט ותמונה. עכשיו, אני לא יודע אם אתם זוכרים מה שהיה בהתחלה, היה לנו כל מיני סלשים כאלה של הצללות מעל הטקסט, ופה ושם, אז בואו נתחיל. תמונה הבאנו, טקסט כתבנו עם כלי הטקסט, ואני הולך לפתוח לי כאן שכבה, אני אזרוק את זה רגע לפח, פתחתי כאן שכבה, חלון ה-Layers מגיע מה-Windows למי שאין Layers, ואני בונה לי כאן איזשהו אליפסה, אחת, אני מחזיק כאן Shift, ואני אתן פה שחור לבן, אני אעשה לו כאן מכה שימני פדר, ניתן לו פה פדר של 40, בואו נראה אם הוא שורד לנו, בואו ניתן לו קצת יותר, מכה שימני פדר, ניתן אולי 60 שלא ייעלם לנו, ומה שאני בעצם עושה, אני כאן צובע לי את זה, אם אנחנו לוחצים קוטרול באקספייס הוא מביא לי את הלבן, ואם אני אעשה לו שיפט או אלט באקספייס הוא מביא לי את השחור. עכשיו, שיפט באקספייס מביא לכם לבחור צבעים אחרים. אז יש לנו את זה, יש לנו את זה, ואנחנו רואים שהוא כבר עשה לי כאן הצללות.
אני יכול את ההצללה שלי לקחת את לייר 4 או לעשות קוטרול J או לקחת אותו ולזרוק אותו על יצירת שכבה חדשה כי הוא חיזק לי את זה. אז יש לי כאן את התמונה. את התמונה אני צריך לדאוג שהיא תהיה מעל הטקסט באזור הזה. מה שקורה עכשיו, אני לוקח את כל אלה, מחזיק אותם ביחד עם קוטרול, עושה מכה שימני ואני אומר לו כאן Create Clipping Mask. מה שיקרה, כל התמונה וההצללות נכנסו לי אוטומטית לתוך הטקסט. אז זאת אם אני מניפולציה מאוד מאוד פשוטה, שכולם מכירים, ואם לא אתם מכירים עכשיו. מה שנשאר לי עכשיו זה לעשות הפרדה של האזורים האלה בשחור לבן. יש מיליון דרכים בפוטושופ להגיע לאותו אפקט. אני אשתדל לעשות לכם את הדרך הכי פשוטה להגיע לאפקט הזה שראינו קודם. אז מה שאני עושה, אני מסמן את הראשונה, את השנייה, את השלישית, את הרביעית עם קוטרול, מכה שימני, אני אומר לו כאן Rasterize Layer, שיהפוך לי את זה בעצם לשכבה אחת, ואני אומר לו כאן Merge Layers, שבעצם יעשה לי אותם כשכבה אחת. עכשיו, מה שנשאר לי כאן לעשות, זה לתת לו כאן איזושהי הצללה ועוד כל מיני דברים מגניבים, אבל לפני כן אנחנו רוצים להפוך את שני האזורים האלה לתקלות, שחור לבן. אז אני הולך ללאסו, או לכלי העיגול, זה לא ממש משנה, אני בוחר לי את האזור הזה, מחזיק עכשיו שיפט במקלדת, ומצייר גם את האזור הזה. בואו ניקח את זה, נשים אותו פה למעלה שלא יפריע לי, ואני עכשיו, יש לי את שני האזורים האלה, שיפט לזה. פה אני אומר לו image, adjustment, black and white, לא משנה מה יש פה, תגידו, תשחקו עם כל הערכים האלה אחרי הסרטון, נגיד לו כאן אוקיי, והוא עשה לי את שני האזורים האלה בשחור לבן. עכשיו, מה שקרה קודם, אני רציתי לבנות לי את הגרפיקה על רקע שחור, אז אני כבר פתחתי לי פה רקע שחור מקודם, ואם אנחנו לא יודעים איך עושים רקע שחור, פותחים לייר, אתם יכולים ישירות לעשות לו כאן Alt ו-Backspace, אז הוא ימלא לכם את הכל בשחור, ומה שנשאר לי עכשיו זה לתת את ההצללות, אני הולך כאן ל-FX, הולך כאן ל-Drop Shadow, פה מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבחור כל מיני הגדרות, החל מהצללה, להגיד לו כאן מה אנחנו רוצים, וכל זה בעצם יעשה לנו לא טעיתי על שכבת הטקסט. את ה-FX, Drop Shadow, רגע, הנה הוא נכנס לנו, כבר אנחנו רואים שמשהו קרה פה, אז קצת, spread קצת, distance, קצת מה-size, וכבר הוא עושה לנו משהו, נוכל לראות בקוטרול פלוס את כל מה שקורה. יש לכם את האפשרות גם עם העכבר לשחק עם ההצללה איך שאתם רוצים. בואו נעשה לו משהו כזה. אפשר גם לשחק עם הערכים פה. אני אוהב עם העכבר להרגיש את הגרפיקה. ואם אני כבר פה, נעשה לו כאן קוטרול מינוס קצת. אני אתן לו כאן איזשהו סטרוק ליין לבן, שהוא גם כן מוסיף. דאבל קליק על הסטרוק. אפשר לתת לו כאן ליין לבן. בואו נלך, ניתן לו את הליין הזה. זה מה שרציתי. כמובן אני יכול כאן להוריד את האובי שלו למשהו יותר מינימליסטי, אני מחזיק פה את החץ במקלדת, ואז חץ עליון מעבה, חץ תחתון, עושה לי את זה, הנה אני פה, ככה עדין כזה, לא, אפשר גם אחד שיהיה נעים ונחמד, תלוי איך שאנחנו רוצים שלא לא ייקח לי את כל הגרפיקה, וזה בעצם מה שרציתי לקבל. עכשיו, אני רוצה לתת כל מיני הצללות ועומקים לגרפיקה או לשחק עם הדברים האלה. כל דבר אתם יכולים לעשות את זה עם הקליפינג מסק. אתם מוזמנים להיכנס לאתר של מכללת סולו, בגוגל חפשו אותנו, סולו עיצוב גרפי. יש לכם קישור מתחת הסרטון, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו ולצפות באין ספור טיפים, טריקים, והכי חשוב ליהנות ממה שאתם עושים. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, עם מורים פרטיים שמחוברים אליכם למחשב, והכל אחד על אחד תוך כדי לימוד. אנחנו בעצם הולכים להראות לכם מה פוטושופ יכולה לעשות, יש כאן עיצוב מסוים, ואנחנו נראה לכם איך מגיעים אליו. זה מספר השלבים, הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, הוא מתאים בהחלט לאנשים שיודעים תוכנה, אבל גם מי שלא יודע, פוטושופ יכול באמת להבין מה קורה כאן. אז אני אחזור הרבה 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 בהיסטוריה שלי,
וממש יחזור עד הנושא הזה, בואו נראה עוד טיפה ונתחיל לכם ממש מההתחלה. הדברים מאוד מאוד קלים, פשוטים, רק צריכים קצת סבלנות ואנחנו מגיעים לזה. אז יש לי כאן תמונה, אני אעשה את זה פלוס מנס אותו דבר מה שעשיתי קודם, ובואו נתחיל. אני פותח שכבה ולוקח לי אזור בחירה, מפה אני בוחר את כל האזור של התמונה, עד לאזור הזה, פלוס מינוס, ואני עושה פה מכה שמני לפיל בצבע מסוים, לא משנה מה שיש לכם, תגידו לחלון אוקיי. לצבע בתרגיל הזה אין משמעות בכלל. אני הולך לפקודת Select ו-Deselect, או הקיצור של ה-Ctrl ו-D. כמובן שבפוטושופ אפשר להגיע ל-N4 אפשרויות להגיע לאותו דבר, כלומר יש מיליון שיטות להגיע לכל דבר, אז זאת שיטה אחת מבין הרבה. לאחר מכן אני עובר לכלי המוב, ואני לוחץ Alt במקלדת כדי לשכפל את הגרפיקה. זה עוד פעם, זה לא מחייב, זה לא חייב להיות ישר. כל פעם אני לוחץ כאן Alt, ועוד פעם Alt. עשית ריבועים קצת קטנים, אבל תסלחו לי, זה יצא פלוס מינוס כמו קודם, לא ממש אותו דבר. אבל הנה אנחנו ממש מגיעים, הנה יצא למשהו פוקס שווה. עכשיו, אנחנו צריכים לעשות הצללה לכל ריבוע. כל ריבוע בעצם נפתח לו על ידי Alt בשכבה. אני אלך כאן לחלל ה-Layers, שנוכל לראות באמת מה קורה כאן. זה בדיוק עושה לנו בעיות, בואו נפתח אותו, Windows ו-Layers, הנה הוא כאן, עשינו לנו אותו כאן. וכאן בחלון ה-Layers יש לנו כאן אופציה לעשות איזשהו אפקט, אנחנו נלך לפקודת ה-Drop Shadow. אני אעשה לו כאן FX, אני אלך כאן ל-Drop Shadow, ופה ניתן לו כל מיני ערכים, יש לכם פה את האפשרויות, מה ה-Distance שלו, מה ה-Size שאתם רוצים, אנחנו נלך למשהו פחות, אפילו טיפה יותר פחות, וכאן זה העוצמה של ההצללה שלכם. כאן אנחנו יכולים לקבוע עד כמה ההצללה תשפיע, אנחנו נשאר על הערכים האלה. בואו נוריד קצת אפילו ב-D-Instance, נוריד קצת בספרד, נשאר בערכים האלה ל-Size, אני עדיין עושה גורד אם אני רוצה את זה או את זה, בואו נגיד לו, יאללה נגזים, תנו גם את זה. אפילו טיפה, ונגיד לו כאן אוקיי. עכשיו האפקט הזה נעשה על השכבה הזאתי, אז אנחנו רוצים לראות רק את השכבה הזאת, ועכשיו אני רוצה להעביר את האפקט הזה לכל השכבות האחרות. אני לוחץ Alt במקלדת שלי, ואני לוחץ על המילה FX, על האותיות, מילה זה לא ממש משנה, Alt ופשוט גורר FX, Alt וגורר על הפקודות Shift, Alt בתוכנות הגרפיות יש באמת משקל מאוד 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 חשוב. שוב פעם FX ו-Alt, ואני מעביר את זה ממש, לכל השכבות שלי. הנה עוד אחד, נראה לי שאני סיימתי, כן, כן, כולם. עכשיו, אנחנו צריכים להעביר את התמונה, את Layer 3, לכל, יש פה תמונה מתחת מה שראיתם תחילה, לכל השכבות האחרות. אז בואו נתחיל. התמונה אמורה להיות מעל כל פס שיצרנו. אז אני לוחץ כאן Alt, מעביר את זה פה למעלה. הלאה, לוחץ Alt, מעביר את זה למעלה. ושוב פעם אני עושה את זה מעל כל אחד, אנחנו אחרי זה הולכים להשתמש במסכות. שוב פעם, Alt גם לפה, מקווה שאני לא טועה, אם אני טועה, אני אתקן את זה אחרי זה. שוב פעם, Alt לפה, שוב פעם, Alt לפה. עכשיו, באופן כללי אנחנו הכנסנו את כל התמונות. אני אסגור את העין של רק התמונות, ואני חוזר לעבודה של הריבועים שלי, מלבנים, סליחה, הנה עוד תמונה פה שלא סגרתי לה את העין, גם פה וגם פה, וגם פה, ויש לי פה עוד אחד, אני רואה, והנה נראה לי שאנחנו סיימנו, זאת ההתחלתית, אנחנו לא ממש צריכים אותה. עכשיו אני חוזר לכלי המוב, אני עומד על הריבוע הראשון, וכבר אני מתחיל להכין לי את כל הסקיצה של כל הסיבובים שראיתם תחילה. זה נגיד יבוא לפה, עשיתי לו קוטרול ו-T, Enter הוביל למעלה, שוב פעם אני מקליק עם כלי המוב, כאן בפנים, קוטרול ו-T, ניתן לו כאן עוד טיפה סיבוב, אני אחלה כיוון השני אפילו, טיפה לפה, את זה אני אשאיר כמו שזה, בואו נעשה לזה גם כן קוטרול ו-T, ונעביר אותו לכאן טיפה, לא יודע למה אני אוכל לצד שמאל, אבל נתחיל אחת לצד הימין, קוטרול T, נעביר את זה לפה, שוב פעם Enter, וגם לזה Ctrl T, נעביר לפה, כשנעביר את זה לפה אחד ככה ואחד ככה, זה Ctrl ו-T, נעביר אותו לכאן, Enter, אפילו ניקח אותו קצת לצד הזה, עם החצי מקלדת אני עושה את זה, שוב פעם Ctrl ו-T,
אני אעביר את זה לכאן, ונראה לי שאנחנו סיימנו. מה שנשאר לנו זה להתחיל לעבוד זוג-זוג. אני אעשה את זה ממש בעדינות וממש לאט שתוכלו לעקוב אחריי בבית. אז אני עומד על השכבה הראשונה, אני עושה פה מכה שימני, ואני אומר פה create clipping mask. אין מצב שאתם לא תזכרו את הפקודה הזאת, אני הולך לחזור עליה מלא פעמים. שוב פעם, מעלה את השכבה הזאת, עומד על הלאר הזה, וקריאת קליפינג מסק, וככה הלאה. סורי שזה לוקח הרבה זמן, הנה אני עוד אותו מסיים, גם את זאת אני מעלה, מכה שימני, קריאת קליפינג מסק, יש כבר בעיות, אנחנו נפתור אותם עוד מעט, מכה שימני, קריאת קליפינג מסק, הנה אני כבר מסיים, גם זאת היא מכה שימני, קריאת קליפינג מסק, וגם זאת... תן את הפקודה הזאת גם, אם איזה אוטוטו מסתיים, כבר שלא טעיתי פה בכלום, כי הכל פה נראה ממש אותו דבר. כן, אז אנחנו סיימנו. עכשיו, מה שנשאר, אנחנו רואים שהאזורים עדיין לא מסודרים לנו, כמו שצריך, ביחס למלבנים שאני יצרתי. אז יש פה שתי אופציות. או שאני מקטין אך ורק את כל המלבנים בצורה קולקטיבית, או שלסירוגין אני מגדיל קצת את התמונה, כדי שתיתן כאן כיסוי מלא לאזורים. אז איך אני עושה את זה? אני עומד על השכבה הראשונה, לוחץ קוטרול במקלדת, ומסמן אך ורק את התמונות. הרי כל התמונות שלנו באיזשהו מקום, הן באותו מקום. אז אין לנו פה בעיה של פרספקטיבות או דברים שיושבים. לאחר מכן אני עושה קוטרול ו-T, לוחץ שיפט ו-אלט במקלדת, כדי שיגדיל את הגרפיקה בצורה פרופורציונלית, ואני מגדיל את זה עוד טיפה, והנה אני סיימתי, ואני עושה לו Enter. זה בעצם מה שרציתי לעשות, אבל אם אנחנו כבר פה, בואו ניתן איזשהו טאץ' קטן אחרון. אז אני אבוא ללאר הכי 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 למעלה שלי, זה לאר 3, קופי 8, זה ממש משנה, אני מפתח שכבה חדשה, אני אבוא לאזור הזה עם הלאסו שלי, אני אבחור רק את האזור הזה, כמו שצריך, ניתן לו כאן איזושהי בחירה, קצת ניתן לו גם את זה, אני אתן לו כאן איזשהו נגיד פדר, אני אתן לו פדר של 160, 170, זה ממש משנה, אני אתן לו כאן פיל בלק, כי אני בעצם רוצה לזרוק אותו מאחורה, אז הוא יצר לנו את האזור הזה, ואת כל הדבר הזה אני יכול פשוט להשליך אותו אחורה, אז אם אני רוצה להשליך אותו בבת אחת, מעל כולם, זה אפילו קוטרול טיפה נגדיל אותו, כל מתחיל לזרוק אותו, הכי למעלה אני יכול להגיד לו כאן layer, ו-arrange, ופשוט send to back, אז הוא שלח אותו הכי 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 למטה, הנה יושב כאן מתחת לכל הגרפיקות, בואו נרים אותו, ונשים אותו כאן. אז זה כאילו בלי, הפיזור שלו וזה אם שהבאתי לו עוד זריקה של צבע, כמובן שאפשר להגיע לזה להמון המון המון, דוגמאות שונות ועוד דברים אחרים אפשר גם להוריד כאן את העוצמה. מה שהראיתי לכם בדוגמה אחת מבין מאות דוגמאות שאפשר לעשות, לחזק אותו, לתת לו אפילו עוד טיפה צללה, ניתן לו עוד טיפה ככה שייתן לנו זריקה. ואפשר להגיע לזה באמת, כמו שאמרתי קודם, המון המון דוגמאות, אפשר לעשות משולשים, עיגולים, ריבועים, וזה רק טכניקה אחת מבין אין ספור טכניקות. אז אני מקווה מאוד שיוניתם בסרטון שלי. יש לכם אין ספור סרטונים וטיפים בקישור שיש לכם בטח מתחת הסרטונים, פגשתם את זה בערוץ של יוטיוב, או לסירוגין חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, וכמובן שאתם מוזמנים לקחת צעד אחד קדימה את הקריירה המקצועית שלכם, וללמוד לימודי תעודה של מעצבים גרפיים, תקשורת חזותית, מניעת אתרים, ועוד אין ספור מסלולי של לימודי תעודה. שלכם שבוע טוב, כאן סולו עיצוב גרפי. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודים אחד על אחד, לימודים אונליין בתחום העיצוב גרפי, המדיה דיגיטלית, לימודי תעודה של מעצבים גרפיים, פוטושופ, אילוסטרטור, בניית אתרים ותקשורת חזותית. מה שאני יכול להראות לכם היום זה קצת חשיבה אחרת של עיצוב גרפי. הסרטון הזה לא מתאים למתחילים, אלא לאנשים שיודעים קצת פוטושופ. אז בואו ניתן לכם את הטיפים שאני יכול להראות לכם מה אפשר לעשות עם תמונה וממש טיב הערב ממש מגניב לפחות לפי דעתי. אני סוגר כאן את הפרסומת שלנו כרגע, ומעט אנחנו נחזיר אותה, הנה סליחה, ומה שאני בעצם הולך לעשות לעבוד עם סרגלים, אני הולך לחלוק לי את זה לארבע חלקים.
אז יש לי פה את החלק הראשון, יש לי פה את החלוקה שלי מקודם, אז אני אמחק את זה כרגע. אני אגיד לו פה כאן clear guide, כי אני רוצה להראות לכם איך הגעתי לזה. אני עושה פה את החלק הראשון, את החלק השני, נותן פה אחד אפילו, וגם כאן עוד אחד. ונסדר את זה פלוס מינוס לפי עין, למרות שאפשר לעשות את זה בצורה הרבה יותר מדויקת, אני עושה את זה כזה ממש לפי עין. אז יש לי פה את זה, את זה ואת זה. פה מה שאני עושה, יש לי פה 1, 2, 3, 4, כאן אני ממשיך לחלוק את זה, 1, גם פה, וגם פה. מומלץ לעבוד על תמונה שהאורך ורוחב שלה שווים, לא כמו שאני בעצם עכשיו עבדתי. ממש שהאורך והרוחב, שיהיה לכם האורך שלו כאן, והרוחב יהיו שווים. את זה גם אני אקח קצת למעלה, וגם את זה אני אקח קצת למעלה, את זה אני אקח קצת למטה, נראה לי שזה די שווה לפי עין, אולי זה טיפה לפה, סבבה. עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה בעצם לקחת פה איזשהו עוד גייד לאזורים האלה ועוד גייד לאזורים האלה, אז אני לוקח פה עוד גייד, את זה נגיד אני אקח לפה שיהיה לנו ממש מרווח כזה שיעזור לי עוד מעט בסקיצה, וגם את האזור הזה וגם את האזור הזה. כלומר אני מכין את כל הסקיצה שלי שבעצם זה יכול להיות איזשהו לייאאוט לדברים גם אחרים. כלומר, מה שאני עושה פה עכשיו יכול להיות בעתיד גם לתמונות אחרות, במידה ואתם שומרים לכם את הסרגלים. העבודה כאן הולכת להיות עם מסכות, ממש משהו מגניב, לפחות לפי דעתי. אז מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם רוצה לבחור את כל האזורים האלה, ולעשות מסכות. אז אני עובד עם חלון השכבות, אפילו אפשר לשים אותו כאן, אני עובד עם חלון השכבות, ומתחיל בעצם לשחק עם המסכה. בוחר את האזור הראשון, ואז מוסיף שיפט, במקלדת אני לוחץ על שיפט ויכול להוסיף גם את האזור השני, את האזור הזה, ועם שיפט את האזור הזה. זה אפקט, עשיתי פה טעות, קוטרול זד אני אבוא מההתחלה. הדבר הזה לא אמור לקחת יותר מ-3-4 דקות האפקט הזה. ואז אני עושה כאן Select Inverse, או שיפט קוטרול I, ומפעיל מסכה ראשונה. אבל לפני כן אני צריך לשכפל את התמונה שלי כמה פעמים. ובא לפה, ואני עושה לו כאן את האינברס מה שראיתי לכם קודם, ואני מפעיל מסכה ראשונה. אז הוא בחר לי את האזור הזה. בא לפה עכשיו, ועושה את האזור השני. בא לאזור הזה, בוחר את האזור הזה, שיפט לתחתון, עוד שיפט לאזור הזה גם כן, שוב פעם אינברס, ושוב פעם מסכה. Select אינברס, ומפעיל עליו מסכה. אז יצרנו פה איזשהו סגנון של חלוקה. מה שנשאר לי עכשיו זה להתחיל לעבוד על הריבועים. כדי שהדברים האלה יעבדו לכם בצורה טובה ותוכלו לראות מה שקורה פה, מה שעשיתי בלייר, זה יש לכם כאן פאנל אופשן, באתי לפה וזה היה מאוד מאוד קטן בהתחלה, מאוד לא נוח ולא ראיתי מה קורה, באתי לפאנל אופשן שלי וכאן אמרתי לו שאני רוצה לראות את זה בצורה טיפה יותר גדולה. אז עשיתי את זה, עשיתי את זה, עשיתי את זה, בואו נתחיל עכשיו בחלוקה. עכשיו אני עומד על השכבה הראשונה, ואני מתחיל לבחור כל פעם ריבוע כן, ריבוע לא, שיהיה לי ממש נחמד. אם אני מתחיל עם האזור הזה, זה ריבוע ראשון, בואו נבחר אותו ממש טוב. אז אם ריבוע כן, ריבוע לא, נבחר את זה גם כן. פה לא בחרתי טוב, הנה אני בחר אותו. יש לי כבר שתי ריבועים, אחד כן, אחד לא. פה אני לא אבחר, פה אני אבחר גם את האזור הזה. ואני אבחר גם את האזור הזה. שוב פעם ירד למטה, נבחר את האזור הזה ואני אבחר את האזור הזה גם כן, ותעבדו לאט לא כמו שאני עובד מהר, וגם פה וגם פה. פה מה שאני מנסה להראות בסרטון זה קצת חשיבה אחרת בעיצוב גרפי, ומה שאני עושה כאן זה מכה שמני להרוויע קופי, ובעצם אני משייך את האזורים האלה, אני משייך אותם לרוחביים, אז הוא יישב לי כאן. זה משתייך לזה. עכשיו פה אני עושה בלייר הזה את כל מה שעשיתי בראשון. אז אם אני בחרתי את האזור הזה, אני אתחיל לעבוד על האזורים האלה. כל מה שבעצם היה ערק. שיפט פה, נבוא לפה, נוסיף כאן עוד אחד. עכשיו את זה אני בעצם בוחר גם, כי זה אחד כן ואחד לא. שימו לב לא לטעות ולא לבחור גם את זה בטעות. וגם את זה אני בוחר. וזה בחרנו, את זה לא בחרנו. ואת זה בחרנו, ונבוא לפה גם כי נבחר את זה. אני יודע שאתם לא מבינים מה הולך לקרות, אבל כמו אתם תבינו. אז יש לי פה את הבחירה הזאת של אחד כן, אחד לא אחד כן, וגם פה אני עושה לו כאן מכה שמני ובעצם להרוויע קופי. זה משוייך לזה,
וזה משוייך לזה. מה שבעצם אני הולך לעשות עכשיו, להפוך את זה בעצם למסכה מהירה, מכה שימני, ותגידו לו כאן קריאת קליפינג מסק, נבוא גם לזה, מכה שימני וקריאת קליפינג מסק. עכשיו, פה בשלב הזה, לסרגלים נגמר התפקיד. אז אני רוצה להעלים אותם, לא למחוק לגמרי, כי אם אני אגיד להם פה View Clear Guide, הם יעופו לי. אז אני נכנס לשואו, מבטל את ה-V של הגייד. עכשיו נשאר לי לעשות מניפולציה קטנה של הגרפיקה. אז מה אני עושה? הולך מוסיף להם את כל הבבלים והדרופ שדויים וכאלה. FX, ניכנס פה ל-Other Glow קודם כל, ופה יש כבר ערכים שהכנסתי קודם. אנחנו יכולים לראות כאן, עשיתי פה Multiply, Opacity מאוד נמוך, הבאתי לו שחור לבן, Size, פה הבאתי לו Range כזה וגם את הערכים האלה, ואני אומר לו כאן ישירות OK. לאחר מכן, את זה, את ה-FX הזה, אני מעביר עם שכפול של Alt לעליון. אז יצרתי את זה. אבל כבר הגענו לאיזשהו נקודה טובה. אני בעצם צריך להסתיר את השכבה השלישית, שאני בעצם הראשונה שלי, ואני פתחתי שכבת שחור מתחת. כדי באמת להעצים את כל האפקט הזה, אנחנו יכולים גם להוסיף לו גם את ה-Drop Shadow. אז אני מקליק פה על ה-FX Double Click, ונקליק את ה-Drop Shadow. אנחנו יכולים לראות שהוא כבר עשה לי את זה ממש בצורה מאוד גבוהה, אני לא צריך את זה יותר מדי, ממש בקטנה, size, spread ו-distance, אני אגיד לו כאן OK. אותו דבר, את ה-FX הזה אני יכול לבוא לפה ולשכפל אותו על התחתון, על זה בעצם לדרוס אותו, ואז הוא עשה לי את זה. עכשיו, אני יכול גם לקחת את זה לכל מקום שאתם רק רוצים. מה שבעצם אני רוצה לעשות עכשיו, אני הכנסתי פה, הכנסתי פה. עכשיו, אם אתם לא רוצים לדרופ שדו, זה גם בסדר, אפשר פשוט להעיף אותו ואת העין שלו והכל בסדר, אבל בוא נשאיר לנו אותו. עכשיו, מה שאני הולך לעשות, אני רוצה להעתיק את כל זה כ-copy merged, אני בא ל-layer הזה, ואני בוחר את כל האזור שלי כאן, ואני עושה לו כאן edit copy merged, הוא יעתיק לי את הכל, יבוא ל-layer העליון, 12, יפתח שכבה חדשה, ואני אעשה לו כאן select deselect, ואני אעשה לו כאן Edit Paste. עכשיו מה שנשאר לי זה לעשות עליו איזשהו אפקט אחר. אני אלך לפילטר, אני אלך פה לפילטר גלרי, בואו נלך כאן ל-Texturize, גם נחמד. אתם יכולים לשחק פה עם כל הערכים, אפשר לתת פה Spacing, אפשר לעבוד על דברים אחרים, לאו דווקא מה שאני עבדתי. ניתן לו את ה... אפשר לעבוד על זה, אפשר לעבוד על הקנבאס. אני דווקא אוהב את הקנבאס, לדעתי הוא נחמד, אפשר לשחק פה עם הערכים. שיותר חזק, פחות חזק, תלוי מה אתם רוצים. בואו נעשה משהו סולידי, גם עם זה אנחנו יכולים לקבוע לו. נשאיר אותו קצת צבעוני, שיהיה כזה. ואני אומר לו כאן אוקיי. עכשיו, מה שאני בעצם רוצה לעשות, זה להראות לכם את הגרפיקה בלי שום דבר. אז אני פשוט לוחץ טאב במקלדת שלי. ואנחנו יכולים גם נעשה פה עוד פעם טאב, שתראו את זה בלי הפרסומת של סולו ותהנו מזה. טאב, וזה בעצם מה שאני רציתי להגיע לאפקט הזה, שכאילו גרפיקה נכנסת בתוך גרפיקה, אנחנו יכולים לראות שפה קצת טעיתי, צריך לחתוך את האזור הזה, אבל בשביל הסרטון נראה לי שזה מספיק. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון שלי, אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו, יש לכם שם אין ספור סרטונים, טיפים בכל הקטגוריות, איך לעשות, איך לחשוב כמעצב גרפי. באמת התרגיל הזה פה הוא כדי להרשים, זה יכול להיות כרקע למשהו, זה יכול להיות פרסומת, זה יכול להיות בכלל כל דבר, כל טקסטורה אפשר לעשות את זה, לא דווקא 4 על 4, אפשר לעשות את זה 12 על 12, 15 על 15. אני ראיתי לכם את הרעיון הזה רק בשביל הסרטון, אפשר לעשות את זה במיליון ורסיות אחרות. באמת המטרה היא בעצם לחשוב איך אני בעצם יוצר מהידע של הפקודות שלי, איך אני בעצם חושב כמעצב גרפי. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון שלי סולו, לימודים אחד על אחד אונליין, דרך הבית, הימורים פרטיים אחד על אחד שאוהבים ללמד, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם מהסרטון שלי, ביי ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי וכל זה אחד על אחד. המורה יכול להתחבר ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם ולעבוד אתכם אחד על אחד וכל זה לימודים מהבית. מה שאני הולך לעשות עכשיו זה ללמד אתכם איך לעשות מסגרת פנימית לתוך תמונה. יש לי פה תמונה, בחורה נחמדה, אבל התמונה עדיין משעממת, אין בה שום דבר שהוא מעניין. אבל אנחנו רוצים עדיין לשמור על הקווים מינימליסטיים בתמונה, אז בואו ניתן לי מסגרת. יש מסגרת פנימית, יש חיצונית ויש עוד המון דברים אחרים. אז אני פותח לי שכבה בחלון ה-Layers שמגיע לכם מ-Windows, Layers. באתי לפה, פתחתי לי כאן שכבה, ואני עושה לי כאן איזושהי בחירה,
ממש לפי עין כרגע. אומרת, אנחנו נסדר את המרכוז, שהכל פה במורכז, זה יפה. אז עשיתי את זה, מכה שימני, אני אומר לו כאן סטרוק, ואני הולך לתת לו כאן צבע לבן, בואו ניתן לו את זה, ניתן לו כאן 10, בואו ניתן לו פה 30, בואו נראה מה יעשה לנו. רגע, הוא חושב, זה יותר מדי מבחינתי, אז כל מה שאני הולך לעשות כאן, זה עוד פעם, את הביטול קו הזה, בואו ניתן לו כאן בחירה, שכבה חדשה, ניתן לו כאן סטרוק יותר עדין, מקום 30 ניתן לו כאן 15, שהיא ממש יותר עדין, זהו, כבר עשינו כאן איזשהו משהו נחמד. כל מה שאני עושה עכשיו, אני רוצה למרכז את זה, בואו נסגור את הפרסומת שלנו, כל מה שאני רוצה כרגע זה למרכז את המסגרת שלי ביחס לקובץ, כי כרגע אנחנו נוכל לראות שהוא לא יושב ממש טוב. אם אני אעמוד בסטרוק, אני יכול לראות שהוא ממש לא יושב בצורה סימטרית, ואני לא יכול לסמוך גם על העין שלי. אז כל מה שאני עושה, אני עומד על לר 4, אני קורא לו כרגע כאן סטרוק, ומה שאני עושה, לוחץ קוטרול במקלדת כרגע, יחס לבקרנד של השכבה הראשונה שלי, הולך פה לכלי המוב, ויש לכם פה למעלה את המרכוזים, אז זה סנטר, אייקון 2 מצד ימין, ואייקון 5 מצד ימין, גם כן סנטר. אפשר להגיד הולך לשמאל, תבוא למעלה, אבל תשב לי סנטר, אם אני רוצה סנטר סנטר, 2, 5, ואנחנו עשינו פה משהו מגניב. אבל אם אנחנו כבר פה, בואו ניתן לו איזשהו עוד משהו מינימליסטי, כמו שאומרים בעיצוב גרפי, כל המוסיף הוא גורע. קו פשוט נקי, זה מה שהולך היום, לא צריך יותר מדי. אז אני עומד על הסטרוק, שוב פעם אני הולך כאן ל-FX, אני אגיד לו כאן דרופ שדו, תלוי איזה סוג של הצללה אתם רוצים, פה זה ממש מוגזם, אז בואו נוריד לו את כל זה שהיא ממש קו מינימליסטי, אני אגיד לו כאן אוקיי, ויצרתי לי מסגרת ותבנית. אם אנחנו רוצים לחזק את המסגרת ושתהיה טיפה יותר עמוקה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעמוד על הסטרוק, ללחוץ קוטרול וג'יי, ולמי שלא מוצא או לא מסתדר, אז עומד על הסטרוק וגורר את זה על אייקון של יצירת שכבה חדשה, שזה אייקון מספר 2 מצד ימין. אני רק רוצה להראות לכם את ההבדלים. זה עם, רגע, זה עם סטרוק אחד וזה עם סטרוק שני. נוכל לראות את ההבדלים שהם מאוד מינורים אבל עדיין הם מוסיפים בעיצוב. זה עם אחד וזה עם שתיים, כלומר חיזקתי אותו. זהו, מקווה מאוד שנהנתם בסרטון שלי. ואתם מוזמנים להיכנס לאתר של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, יש לכם שם אין ספור טיפים, טריקים, ממש מלא מלא דברים מגניבים שהכנו במיוחד בשבילכם. יש לכם קישור מתחת לסרטון, או חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי ותגיעו במהרה לאתר שלכם. שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי והאי-טק, כל זה אחד על אחד, אונליין עם מורים שמחוברים ישירות לתוכנת הגרפיקה שלכם. אתם מוזמנים לצפות בעוד סרטונים, בעוד טיפים שיש לכם מתחת לסרטון הזה קישור, בקרו אותנו או חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום זה להסביר לכם על הקטע של ההצללה פה לעיגול, יש פה איזה שם כמה טכניקות שאנחנו עושים. ההצללה הזאת רואים שהיא בזווית, אנחנו נדבר על איך אנחנו עושים את ההצללה כשהיא לא בזווית, וכמובן עוד טיפים, טריקים. הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים תוכנות גרפיות, זה יותר טיפים למעצבים גרפיים ובאמת אתם מוזמנים ליהנות. אז מה שיש לנו כאן זה גרפיקה שנתנו להצללה, וכל פעם אנחנו הבאנו את ההצללה בהתאם לצבע שיצרנו כאן, את הכתום, אז אנחנו הבאנו פה הצללה כתומה, נוכל לראות כאן את ההצללה כתומה, נוכל לראות את ההצללה כחולה, ופה הצללה שהיא בצבע קרם. אז אני הכנתי פה משהו כזה למתחילים בכיף כאן מתחת, עשיתי את זה, ואנחנו נראה איך עשינו את זה. קודם כל מה שאנחנו עושים, אני אתחיל אתכם מצב של אפס, מה שאתם מקבלים בתוכנה, אנחנו ניצור כאן עיגול, אני לוחץ שיפט כדי לקבל את זה בפרופורציות, ולאחר מכן אני אלך, אני אתן לו כאן סטרוק עווי נגיד של 10, 12, 13, מה שאנחנו רק רוצים. הסטרוק הוא העובי של הקו, אתם בוחרים את זה עם החץ השחור, סטרוק למעלה, אנחנו נותנים לו כאן את העובי שרוצים, אנחנו בכוונה רוצים עובי גדול מאוד. לאחר מכן
אני רוצה לבצע שרת הצללה, למה? כי אני צריך לתת כאן בסטרוק צבע לבן, ואם אני אתן לו לבן גם בסטרוק, אני לא אראה את האלמנט. זה הסטרוק שלי, הנה הוא בצבע לבן, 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 אז אני לא אראה כאן את האלמנט. מה שאני אעשה, אני אבצע את ההצללה קודם, ולאחר מכן אני אערוך אותה. אני הולך לאפקט, אני הולך לסטיילייז, פה אני הולך לדרופ שדו, ופה אני רק מאשר אותו אוקיי, בו בדרך כלל יש לכם פה כל מיני נתונים, בואו ניתן פה 3 על 3, ניתן כאן 3 על 3, יש לכם מספר כזה, מה שאתם מקבלים באופן כללי. זה מה שאנחנו מקבלים. אנחנו כבר הגענו למצב ממש טוב. כדי לראות את האפקט באיכות מאוד גבוהה, מאוד חשוב, ללכת לאפקט, לדוקיומנט Raster Effect Setting, ופה אנחנו נדאג שאנחנו על 300 רזולוציה. אם הרזולוציה שלכם תהיה 72, תוכלו לראות שההצללה שלכם ממש תהיה באיכות על הפנים. לא טוב להדפסה, לא טוב לשום דבר. אז מה שאני עושה, אני משדרג אותה, אני הולך כאן לאפקט, אני הולך כאן לסטיילה, לדוקיומנט Raster Effect Setting, ופה אני אומר לו 300. אז כבר התחלנו במקום ממש טוב בעיצוב. עכשיו, אני רוצה לערוך את ההצללה שלי ועוד המון המון דברים אחרים. אני הולך לחלון שנקרא Appearance, ההופעה של האלמנט. זה נמצא לכם בווינדוס, תחת קטגוריות Appearance או Shift ו-F6, מי שאוהב קיצורים. ומה שאנחנו עושים פה, אנחנו צריכים לערוך את האפקט. קודם כל בואו נתחיל. הסטרוק שלי לא אפיל, הסטרוק שלי צריך להיות בצבע נן. אני יכול ללכת לסוואצ'ס להגיד לו נן פה, או שאני בא לפה ואני אומר לו כאן נן. ממש, וחשוב מאוד שהסטרוק יהיה למעלה. פה אני פשוט עושה לו החלפה, אז הצבע הלבן מגיע לסטרוק עכשיו. פה אני אתן לו כאן אובי מאוד מאוד גדול, אתן לו אובי נגיד של 9, וקיבלנו את זה. עשינו את זה, סטרוק לבן, למעלה 9, ועכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו לא רוצים את ההצללה מה שראיתם למעלה, ההצללה הגיעה בזווית. אנחנו לא רוצים את הזווית הזאת, אנחנו רוצים הצללה ממש שזה יישב לי בצורה יפה. אז ב-Appearance, בגלל שהבאתי לו קודם את האפקט Stylize ו-Drop Shadow, אז אני יכול לבוא לערוך מה-Appearance. קודם כל, אם אני לא רוצה את האפקט, אני יכול לעמוד על המילה Drop Shadow ולזרוק אותו לפח. זה דבר ראשון. דבר שני, רגע, בואו נסמן אותו. הנה הוא מסומן לי. שמתי אותו בפח. עשיתי קוטרול Z כדי לחזור אחורה. דבר שני, אני אקליק עליו דאבל קליק, ואני אתן לו כאן ערכים של 0. למה? גם בציר ה-Offset X אני אתן לו כאן 0, וגם פה אני אתן לו 0. פה תסמנו את זה, או שתרדו בחצים שזה גם אופציה. Preview ו-Preview, ואז נוכל לראות שההצללה ממש מגיעה לכם בצורה סימטרית, הערך פה והערך פה הם שווים. ואני אומר לו כאן אוקיי. שוב פעם, דאבל קליק על הדרופ שדו, 0, 0, הבלרינג, אני לא משתמש בזה, אלא אם כן אתם רוצים ממש לטשטש אותו עוד, לתת לו עוד טשטוש, אז הוא ייתן לכם דבר כזה, שזה נחמד. אני אתן לו פה את הערך 2, אפילו ניתן לו אפילו איזה משהו 1, אתם קובעים את הנושא הזה. ואני אומר לו כאן, אוקיי. עכשיו, אם אני רוצה בעצם להצליל ולחזק אותו, אני יכול פשוט לסמן אותו, ואני עושה לו קוטרול C, קוטרול F, הדבק על, הוא בעצם נותן לי עוד ועוד, ככה אני יכול לחזק אותו. אני מוחק את זה, אני אעשה כמה קוטרול Z'ים, שוב פעם, עשיתי לזה, יש לי פה אחד, אני עושה לו קוטרול C, ולא קוטרול V, אלא קוטרול F, אז הוא מדביק לי אותו על. אז אנחנו רואים שההצללה נעשתה פחות, סליחה יותר. שוב פעם, אני עושה לזה קוטרול F, מדביק על, אני עכשיו יזיז אותו לכאן, לוקח את זה, עוד פעם קוטרול F שיחזק לי את זה, או עם Alt פשוט, לשכפל אותו גם עם Alt אפשר, ומה שעשינו משהו ממש מגניב. עכשיו, מה שיש לנו כאן, אני רוצה לתת כאן צבעים אחרים להצללה. כמו שאנחנו ראינו למעלה, כל הצללה פה היא כתומה, פה היא כחולה, פה היא בהירה. אז איך אני עושה את זה? אני מסמן את האלמנט שאני רוצה, שוב פעם, הקלקה על המילה Drop Shadow, ופה אני נלחץ Preview כדי לראות מה אני מקבל, מקליק פה ואני נותן לו כאן אדום, תוכלו לראות איך הוא משתנה לכם ישירות. גם לפה אם אני אגיד לו קוטרול C וקוטרול F, הוא יחזק לכם את זה עוד ועוד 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 ועוד. שנייה, שכחתי לראות אחרון, קוטרול C, קוטרול F, תוכל לראות שהוא עשה לכם את זה עוד אדום,
עוד פעם עשיתי לו קוטרול F, אז ממש חיזק אותו. הטכניקות האלה בעיצוב גרפי מאוד מאוד נפוצות, תלוי מה אנחנו רוצים לעשות. כמובן שמומלץ לשמור על המילוי שלי בצבע נן, כי אם אני אתן לו עכשיו צבע לבן מכל סיבה שהיא, הוא פשוט לא יראו את מה שיש מתחת. לכן, מה שאתם צריכים לעשות, האלמנט שלכם מסומן, פה הפיל שלכם יהיה כאן בנן. כי אם אנחנו נותנים כאן פיל לבן, אז מה שקורה, אם אני נוגע בו בעיגול הזה ואני נותן לו כאן פיל לבן או כל דבר אחר, הוא יסתום לי את מה שיש לי כאן. זהו, מקווה מאוד שנהנתם בסרטון שלנו, אתם מוזמנים לבקר אותנו בסולו, עיצוב גרפי, חפשו אותנו בגוגל, או יש לכם מתחת לסרטון הזה קישור, חפשו אותנו בכל עמודי הקורסים, יש לכם טיפים, טריקים, או כמובן לנסות ללמוד אונליין מהבית, ללימודי תעודה של מעצבים גרפיים ותיק עבודות שיפתח לכם דלתות בתעשיית ההייטק. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, ביי ביי. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי מקצועות העיצוב גרפי, אחד על אחד ללימודי תעודה והכנת תיק עבודות. יש לכם מתחת לסרטון הזה קישור לראות עוד סרטונים, עוד טיפים, או חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי. מה שאני הולך להראות לכם היום, איך עשיתי את האפקט הזה, יש פה כמה טריקים קטנים וחמודים. אנחנו הולכים לראות שיש כאן את המעבר של הקו מתאר, קוראים בשפה המקצועית סטרוק, ממש בהתאם לאותיות. יש לו פה גם כאן הצללה. הסרטון הזה מתאים גם למתחילים, גם למתקדמים, וגם לכאלה שרוצים קצת לשדרג את הידיעות שלהם בתוכנה. אז בואו נתחיל. אני אזרוק את כל מה שעשיתי כאן, תעקבו, תוכלו לעצור גם את הסרטון תוך כדי ולרשום לכם את כל הדברים. יש לכם כאן שכבה אדומה שמילאתי אותה עם הדלי פה, ואני הולך לרשום כאן סטרוק. זה באמת אפקט שמתאים לכל אחד שרוצה קצת לשדרג את תיבת הטקסט שלו. אז אני הולך לכאן לכלי הטקסט, אני מקליק פה פעם אחת ואני רושם כאן סטרוק. רשמתי בטעות בעברית, בואו נרשום כאן באנגלית. סטרוק, סטרוק בשפה המקצועית זה קו מתאר, אני אעשה קאפס לוק כדי שיהיה יותר דרמטי, ואני אגדיל אותו, קוטרול T אני אעשה לו כאן, ואני אבחר איזשהו פונט שבאמת מתאים לסגנון הזה, פונט עגול, חמוד, לא יותר מדי, זה מה שאני עושה, לא יותר מדי, הנה אני שם לי אותו כאן, אפשר להקטין אותו טיפה, ואני אעשה לו כאן Enter. לאחר מכן אני אחפש פה פונט שבאמת מתאים, לחצתי על כלי הטקסט כדי לחפש כאן איזשהו פונט קצת יותר חמוד, בואו נלך אולי לזה, לא, זה נראה לי יותר מדי, בואו נלך לזה אולי, בואו נלך, לא זוכר מה שתי קודם, הנה זה נראה לי סבבה, גם זה נחמד, זה גם נחמד אבל זה יותר חמוד, לא, נלך לזה, סבבה, גם בסדר. אז מה שיש לי כאן, יש לי כאן את תיבת הטקסט, אני אקטין אותה כי יותר מדי גדולה בהתאם לפונט שאני בחרתי, ואני הולך לעשות לי כאן את כל המניפולציות. אז בואו נתחיל. יש לי כאן צבע לבן, בחרתי בכוונה כדי ליצור כאן את הדרמטיות עם האדום, ואני הולך כאן ל-FX, שאני על השכבה, ואני הולך כאן לסטרוק. פה אנחנו, יש לנו חלון שבעצם מאפשר לנו לעשות כל מיני דברים, בואו נראה, נלמד אותו קצת, אני אבחר כאן בקולור צבע כהה יותר, כדי שנראה באמת מה הוא עושה. ויש לכם כאן outside, inside שזה ייכנס בפנים, אני אוריד לו את העובי של הסטרוק שנראה מה קורה, ואני יכול להגיד לו גם שישב לי על הקו, אנחנו באפקט הזה צריכים להגיד לו outside, מה זה אומר? שזה יצא מהמלל כלפי חוץ, ואני אתן פה משהו בומבסטי, אפילו טיפה יותר, הנה נתנו לו קצת אפילו פחות. זה בעצם מה שקיבלתי. עכשיו אנחנו יכולים לראות שיש לכם סימן של פלוס. אם אתם לוחצים כאן פלוס, אז הוא ייתן לכם עוד פעם את האפשרות של הסטרוק, ובעצם זה מה שאנחנו רוצים. אני לא אלך כאן על כיוון של צבעים, אבל אני אלך כאן על כדי להסביר לכם. אני עושה פה פלוס, אז הוא משכפל את מה שאני עשיתי, ויוצר לי כאן עוד סטרוק. דאבל קליק על זה, אני אבוא לפה וישנה כאן את הצבע, אנחנו עדיין לא נראה כלום, בואו נלך לצבע יותר בהיר אפילו, לא נראה כלום עד שאנחנו לא מגדילים את הסטרוק גם הזה, ואנחנו יכולים לראות שהוא כבר עשה כאן משהו. בואו ניתן כאן צבע אפילו טיפה יותר כהה, לא להגזים, שיהיה לנו את זה, הנה, תן לו את זה. אז אנחנו יכולים לראות שיש לנו אותו גם כן ב-outside, opacity 100 והבאתי לו כאן צבע אחר.
עכשיו, אני לא יודע אם אתם זוכרים, בהתחלה היה לי מסוג של הצללה. ההצללה שנבחר כאן ב-FX, בדרופ שדו, היא לא תיתן לי את האפשרות לעשות על כל הגרפיקה, אלא אם כן אני ממש ילך עם הדיסטנס כמעט עד הסוף. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, זה לקחת את כל השכבה הזאת, ופשוט להפוך אותה לשכבה רגילה. זה פשוט מכה שאם אני אחד, ושיעשה לכם את כל השדרוגים, אני עומד פה על השכבה, מכה שמני, ואני אומר לו כאן Rasterize Layer Style. כלומר, קח את הכל ותהפוך את זה לשכבה רגילה, Rasterize Layer Style, וזה בעצם מה שקרה לנו. עכשיו הוא מה? הוא שכבה רגילה לכל דבר. ועכשיו, אחרי שאמרתי לו Rasterize Layer Style, אני יכול ללכת ל-FX, להגיד לו Drop Shadow, ומה שיקרה הוא יתייחס להכל. מקודם הדרופ שדו במצב הזה שהיינו קודם עם האפקטים האלו היה מתייחס רק לטבע הטקסט הזאת. נעשה קצת קוטרול פלוס. ההצללה שלנו הייתה רק פה, כי הוא רואה את זה כאלמנט אחד. ב-Rasterize Layer Style הוא מתייחס כבר להכל. אז אני עושה פה מכה שימני ו-Rasterize Layer Style. עכשיו הכל עובד לנו לנכון. אז ההצללה שלי תהיה מהאזור הזה לאזור הזה, לא כמו קודם שהייתה אך ורק לאזור הזה. נעשה פה FX, Drop Shadow, הנה זה כבר בא לנו, אני לא כאן קצת קוטרול מינוס שנוכל לראות, תוך כדי עבודה אפשר לעשות קוטרול פלוס, קוטרול מינוס, ובואו נראה מה יש לנו בחלון הזה. Drop Shadow, פה אני קובע לי את המרווח שלי, מה האפקט, ופה אני קובע לו בעצם כמה אני רוצה שהוא ישפיע, אני אוהב את הפידור הזה, בעיניי זה נחמד. אני יכול להוריד אותו אופסיטי פה קצת שלא ממש ישפיע לי, או אלא אם כן אתם רוצים את זה ממש חזק ובומבסטי, אני אוהב את זה יותר עדין. אני אומר לו כאן אוקיי, וזה בעצם מה שקיבלנו. כמובן שאפשר לשדרג את זה בעוד המון דברים, אפשר לתת לו הצללה לבנה, הצללה יותר אדומה, אפשר לשחק עם זה. ומה קורה אם אנחנו רוצים שההצללה לא תהיה על הכל כמו שזה יצר לי פה, אלא אני רוצה את זה חלקית. אז מה אני עושה? אני עומד על השכבה הזאת ודואג שמעליה לפתוח שכבה. אם אתם עומדים עליה ופותחים שכבה חדשה, אז ישר פותח מעליה. אני אלך כאן לכלי המברשת, אני אבחר לי פה גודל של מברשת, סגנון של מברשת, ואני אלך פה לפורגראונד, אדגום לי את הצבע הזה, וכל מה שאני עושה עכשיו, אני על המברשת, בחרתי גודל ממש בסיסיים, אני פשוט צובע לי שזה ייתן לי, אתם רואים? רק חלק. מה שקרה הוא כבר צבע לי יותר מדי. בואו נחזור בהיסטוריה שלנו. פשוט נצבע רק את האזורים האלה. בעצם אנחנו שולטים כמה הצללה תהיה לנו. אנחנו פשוט צובעים מעל. הנה זה כבר מסתיים. אפשר ממש לעשות קצת קוטרול פלוס ולראות איפה אנחנו רוצים לצבוע ואיפה אנחנו לא רוצים. עוד קצת קוטרול פלוס. ולבוא לתת לו כאן צבע. לחצתי על כלי הרווח, הנה אנחנו כאן כבר מעדנים את ההצללה שלנו, קוטרול 0 וזה מה שקיבלנו. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה שצפיתם הסרטון שלנו, חפשו אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי, אנחנו בספר לימודי עיצוב גרפי 1-1 עם מורים פרטיים ולימודי תעודה, יש לכם קישור מתחת לסרטון ושיהיה לכם שבוע טוב, להתראות, ביי. שלום, כאן סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, אנחנו בספר לימודי עיצוב גרפי 1-1, אנחנו נראה לכם איך עושים את האפקט הזה בפוטושופ, אפקט פשוט, מתאים למתחילים, אז בואו נתחיל, יש לנו כאן טקסט שחתכנו אותו לשניים, צבענו, עשינו הצללה, פירקנו את הטקסט, אז בואו נראה איך אנחנו מגיעים לכל הדברים האלה. מה שאני אעשה, אני אקח את חלון השכבות, הסרטון גם מתאים למתחילים, כאלה שיודעים קצת בשכבות. אפשר להגיע לאפקט הזה בהרבה כיוונים בעיצוב, אבל בואו נתחיל. קודם כל בואו נמחק את מה שאני עשיתי, את זה אני אעשה לו delete, delete, delete. כמה דברים פשוטים ואנחנו מתחילים. אז קודם כל אני פותח שכבה ככה מעל הכל, הנה יש לכם את הפרסומת, יש לכם גם מתחת לסרטון עוד קישורים שאתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, יש לכם אין ספור סרטונים טיפים ממש מתחת לסרטון, יש לכם קישור, אתם יכולים לשוטט באתר, בכל עמוד שלנו באתר יש המון סרטון הסבר מה זה כל תוכנה. אז יש לי כאן צבע שאני בוחר בפורגראונד, אפשר לעשות גם גרדיאנט נחמד, ואני הולך לכלי הגלי ומקליק פעם אחת בפנים והוא צובע לי כאן את הכל.
מה שנשאר לי, בואו נרשום כאן פוטושופ, מאוד חשוב לפני שמקלידים, אני אבחר כאן למעלה בצבע לבן, ככה שנוכל לראות מה קורה, אנחנו נרשום פוטושופ, ואני אלך לכלי המוב, יעשה לו כאן קוטרול T, כדי שיגדל, ויהיה לי ממש ממש גדול, נעשה אותו ככה, הנה זה כבר מסתיים, אני החזקתי שיפט כדי לשמור על פרופורציות, מה שנשאר כרגע זה לקחת את תיבת הטקסט ולשבור אותה, להפוך אותה לפיקסלים רגילים. אז אני עומד בשכבה שלי לא פה באזור הטקסט, פה איפה שרשום כאן פוטושופ, מכה שימני ורסטרייז טייפ. עכשיו אתם יכולים לעשות עם הטקסט כל מה שאתם רוצים. אני הולך עכשיו כאן לפוליגן לעשות טול, לכלי השלישי, אני בוחר את אזור החיתוך, אני מקליק פעם ראשונה, פעם שנייה, זה האזור שאני רוצה בעצם לחתוך, הנה, מכה שימני ואני אומר לו כאן להרוויע קאט. מה שקורה הוא לקח את האזור הזה, נוכל לראות ופתח אותו בשכבה חדשה. אז אני אקרא לזה כאן פוטושופ, תחתון, כדי שזה יעזור לי להבין איפה אני עומד ומה אני רוצה לעשות. אני לוחץ על כלי המוב, עם החצים במקלדת אצלי, אני קצת מזיז לפה אפילו עוד טיפה, ממש בקטנה, ויקח אותו אפילו עוד למטה. באופן כללי אנחנו סיימנו עם הנושא של החיתוך. עכשיו מה שנשארנו זה הבלטה שראינו בתחילת הסרטון, מין אפקט כזה שיוצא. אז מה אני הולך לעשות? שוב פעם חוזר לכלי של הפוליגן הסטול, ובוחר לי את האזור שאני רוצה שהצללה תהיה. מקליק פעם ראשונה פה, מקליק פעם שנייה פה, מקליק פה, מקליק פה ופה, סוגר אותו, והולך לשכבה האדומה, עושה פה מכה שימני, Layer via copy. מה שיקרה פה הוא לא יחתוך את האזור, ייקח את האזור הזה ויעתיק אותו לשכבה חדשה. מה שנשאר לנו כרגע, נוכל לראות שיש לנו את זה, יש לנו את השכבה האדומה, מה שנשאר לעמוד על שכבת החיתוך, ולבוא ל-FX, ללכת ישירות לדרופ שדו, הוא מביא לכם הצללה, כבר זה מה שהכנתי מקודם, פה אתם קובעים את המרווח, בואו ניתן לו קצת, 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 קצת מכל דבר, יש לכם פה את הסייז, כמה אנחנו רוצים, שהוא ייתן לי את ההצללה הזאת, ופה אני יכול לבחור גם את האופן של ההצללה, אם אני רוצה קצת להוריד את העומק, או קצת להשאיר אותו, בואו נשאיר אותו ככה, זה 80, שלא יהיה 100% ממש חזק, נשאיר אותו 88, אולי קצת 80, זה באופן כללי מה שאנחנו קיבלנו. אנחנו יכולים להשאיר את זה ככה למי שאוהב את הסגנון העיצוב, אבל מה שאני רוצה באמת זה להעיף פה את כל האזורים האלה. כל האזורים העיצוב באדום. אז אני פותח שכבה. מאוד חשוב שהשכבה תהיה מעל. אני קורא לה שכבה צבע אדום. לא משנה, תסלחו את השגיאת כתיב שם. אדום. ואני הולך למברשת. ברש טול. אני דואג שבפורגראונד יש לי כאן צבע. אותו צבע, ואם לא, אז אני דוגם. מאוד חשוב שלא יהיה לכם צבע אחר, חיים את אותו צבע. אפשר להגדיל ולהקטין את המברשת עם הסוגריים הגדולים במקלדת, או לבוא למברשות, כאן לבחור לנו איזושהי מברשת רכה. 199 זה סבבה, אפשר גם להגדיל פה, או עם הסוגריים במקלדת אנחנו יכולים להגדיל או להקטין. מה שאני עושה, אני בא וצובע, בוא נגיד לו כאן אוקיי, אנחנו על זה, אני בא וצובע את האזור הזה, ואני רוצה לצבע אותו בצבע אדום. בוא נלך, אני בטעות, אני עכשיו אני מברשת. נעבור לכאן, גם אני לפעמים מתבלבל, ונקטין אותה קצת. ומה שאני עושה פה, צובע את זה. בוא נגדיל את המברשת קצת, קצת לפה. באותו צבע, אז המניפולציה ממש יוצאת לכם יפה. שימו לב לא לעלות בטעות יותר מדי. הנה זה פה, גם לזה. ואנחנו כאן סיימנו. עכשיו, אפשר באמת לקחת את אותו אפקט שעשיתי ולנפח את ההצללה. איך אני יוצר את הניפוח או את החיזוק, אני קורא לזה. לוקח את לר 4 שפה יש לי את האפקט של הדרופ שדו, או שעושה קוטרול J במקלדת, או שעומד על ה-FX, איפה שרשום לר 4 מה שעשינו, וזורק אותו ליצירת שכבה חדשה, אז הוא משכפל לנו את האפקט. אפשר להשאיר את זה ככה ואפשר עדיין לכוונן את זה באופסיטי שלא ממש השפיע לי ממש חזק. זה אם אנחנו רוצים את זה ברמה הזאת או שזה יהיה ממש חזק. בואו נתקרב ונראה בעצם מה קיבלנו כאן.
נוכל לראות כאן את החיתוך ואת ההצללה. קוטרול 0, ואנחנו רואים כאן את כל האפקט. כמובן שאפשר להגיע לזה עם אין ספור דרכים, אין ספור טריקים, יש לכם מתחת לסרטון קישור, אתם מוזמנים לצפות בעוד הרבה הרבה סרטונים שהכנו במיוחד בשבילכם. שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. שלום, כאן סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אנחנו בית ספר לימודי המקצועות העיצוב גרפי, אחד על אחד, עם מורים שמחוברים ישירות לתוכנת הגרפיקה שברשותכם. הלימודים אצלנו הם לימודי תעודה, אחד על אחד, בשעות היום, בוקר, צהריים, ערב, וכמובן לתיק עבודות פותח לעולם העיצוב גרפי וההייטק. מה שאנחנו הולכים לעשות כאן היום, ללמוד איך אנחנו עושים את האפקט הזה, שזה טקסט בתוך תמונה, וגם אזורים שהפכנו אותם משחור לבן, פלוס הצללות, פלוס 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 פלוס, אז הולך להיות מעניין. הסרטון לא מתאים לאנשים שלא יודעים פוטושופ, אז אנחנו נזרום עם זה לאט לאט, ומי שלא יודע פוטושופ באמת יוכל לראות מה יכולות התוכנה. אני עושה פה המון דברים שהשכבות מאוד מאוד חשובות כאן. אז אני אחסה קצת קוטרול על Z, כדי לחזור אחורה בהיסטוריה שלי, או שאני אחפש את ההיסטוריה שלי ואני אחזור הכי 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 אחורה, כמה שאפשר. ויש לי כאן תמונה שהכנתי, ויש לי כאן טקסט שכתבתי, מאוד מאוד פשוט, טקסט ותמונה. עכשיו, אני לא יודע אם אתם זוכרים מה שהיה בהתחלה, היה לנו כל מיני סלשים כאלה של הצללות מעל הטקסט, ופה ושם, אז בואו נתחיל. תמונה הבאנו, טקסט כתבנו עם כלי הטקסט, ואני הולך לפתוח לי כאן שכבה, אני אזרוק את זה רגע לפח, פתחתי כאן שכבה, חלון ה-Layers מגיע מהווינדוס למי שאין Layers, ואני בונה לי כאן איזשהו אליפסה, אחת, אני מחזיק כאן Shift, ואני אתן פה שחור לבן, אני אעשה לו כאן מכה שמני פדר, ניתן לו פה פדר של 40, בוא נראה אם הוא שורד לנו, בוא ניתן לו קצת יותר, מכה שמני פדר, ניתן לו אולי 60 שלא ייעלם לנו, ומה שאני בעצם עושה, אני כאן צובע לי את זה, אם אנחנו לוחצים קוטרול באקספייס הוא מביא לי את הלבן, ואם אני אעשה לו שיפט או אלט באקספייס הוא מביא לי את השחור. עכשיו, שיפט באקספייס מביא לכם לבחור צבעים אחרים. אז יש לנו את זה, יש לנו את זה, ואנחנו רואים שהוא כבר עשה לי כאן הצללות. אני יכול את ההצללה שלי לקחת את לר 4, או לעשות קוטרול J, או לקחת אותו ולזרוק אותו על יצירת שכבה חדשה, כי הוא חיזק לי את זה. אז יש לי כאן את התמונה. את התמונה אני צריך לדאוג שהיא תהיה מעל הטקסט, באזור הזה. מה שקורה עכשיו, אני לוקח את כל אלה, מחזיק אותם ביחד עם קוטרול, עושה מכה שימני, ואני אומר לו כאן Create Clipping Mask. מה שיקרה, כל התמונה וההצללות נכנסו לי אוטומטית לתוך הטקסט. אז זאת אם אני מניפולציה מאוד מאוד פשוטה, שכולם מכירים, ואם לא אתם מכירים עכשיו. מה שנשאר לי עכשיו זה לעשות הפרדה של האזורים האלה בשחור לבן. יש מיליון דרכים בפוטושופ להגיע לאותו אפקט. אני אשתדל לעשות לכם את הדרך הכי פשוטה להגיע לאפקט הזה שראינו קודם. אז מה שאני עושה, אני מסמן את הראשונה, את השנייה, את השלישית, את הרביעית עם קוטרול, מכה שימני, אני אומר לו כאן Rasterize Layer, שיהפוך לי זה בעצם לשכבה אחת, ואני אומר לו כאן Merge Layers, שבעצם יעשה לי אותם כשכבה אחת. עכשיו, מה שנשאר לי כאן לעשות, זה לתת לו כאן איזושהי הצללה ועוד כל מיני דברים מגניבים, אבל לפני כן אנחנו רוצים להפוך את שני האזורים האלה לשחור לבן. אז אני הולך ללאסו, או לכלי העיגול, זה לא ממש משנה, אני בוחר לי את האזור הזה, מחזיק עכשיו שיפט במקלדת, ומצייר גם את האזור הזה. בואו ניקח את זה, נשים אותו פה למעלה שלא יפריע לי, ואני עכשיו, יש לי את שני האזורים האלה, שיפט לזה. פה אני אומר לו Image, Adjustment, Black and White, לא משנה מה יש פה, תגידו, תשחקו עם כל הערכים האלה אחרי הסרטון, נגיד לו כאן אוקיי. והוא עשה לי את שני האזורים האלה בשחור לבן. עכשיו, מה שקרה קודם, אני רציתי לבנות לי את הגרפיקה על רקע שחור. אז אני כבר פתחתי לי פה רקע שחור מקודם, ואם אנחנו לא יודעים איך עושים רקע שחור, פותחים Layer, אתם יכולים ישירות לעשות לו כאן Alt ו-Backspace, אז הוא ימלא לכם את הכל בשחור. ומה שנשאר לי עכשיו זה לתת את ההצללות. אני הולך כאן ל-FX,
הולך כאן לדרופ שדו. פה מה שאנחנו צריכים לעשות זה לבחור כל מיני הגדרות, החל מהצללה, להגיד לו כאן מה אנחנו רוצים, וכל זה בעצם יעשה לנו לא טעיתי על שכבת הטקסט. את ה-FX, דרופ שדו, רגע, הנה הוא נכנס לנו, כבר אנחנו רואים שמשהו קרה פה, אז קצת, spread קצת, distance, קצת מה-size, וכבר הוא עושה לנו משהו, נוכל לראות בקוטרול פלוס את כל מה שקורה. יש לכם את האפשרות גם עם העכבר לשחק עם ההצללה איך שאתם רוצים. בואו נעשה לו משהו כזה, אפשר גם לשחק עם הערכים פה, אני אוהב עם העכבר, להרגיש את הגרפיקה. ואם אני כבר פה, נעשה לו כאן קוטרול מינוס קצת. אני אתן לו כאן איזשהו סטרוק ליין לבן, שהוא גם כן מוסיף, דאבל קליק על הסטרוק. אפשר לתת לו כאן ליין לבן, בוא נלך, ניתן לו את הליין הזה, זה מה שרציתי. כמובן אני יכול כאן להוריד את האובי שלו למשהו יותר מינימליסטי, אני מחזיק פה את החץ במקלדת, ואז חץ עליון מעבה, חץ תחתון, עושה לי את זה, הנה אני פה, ככה עדין כזה, לא, אפשר גם אחד שיהיה נעים ונחמד, תלוי איך שאנחנו רוצים שלא ייקח לי את כל הגרפיקה, וזה בעצם מה שרציתי לקבל. עכשיו, אני רוצה לתת כל מיני הצללות ועומקים לגרפיקה או לשחק עם הדברים האלה, כל דבר אתם יכולים לעשות את זה עם הקליפינג מסק. אתם מוזמנים להיכנס לאתר של מכללת סולו, בגוגל חפשו אותנו, סולו עיצוב גרפי, יש לכם קישור מתחת הסרטון, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו ולצפות באין ספור טיפים, טריקים, והכי חשוב ליהנות ממה שאתם עושים. שיהיה לכם שבוע טוב, סולו עיצוב גרפי, לימודים אונליין, ביי ביי.